מאיפה הגעת? בריסל? לפני בריסל איפה היית? 401. אמסטרדם? ואיפה לפני אמסטרדם היית? אוקיי, זה המזוודה שלך? צלם את המזוודה. צלם פה את המזוודה. יש לך שאני רואה לך בדופן? זה המזוודה, ותכף אנחנו פותחים אותה. יש פה כלי עבודה. יש פה כלי עבודה. אוקיי, צלם את שנינו. צלם את הפתיחה. צחי פותח את המזוודה כרגע. יופי. לאט לאט. כן, אני יודע, זוז. הכל בסדר עכשיו. יופי. רגע, שנייה. נצלם? נצלם כל הזמן. פתחנו את הדופן. פתחנו את הדופן כרגע. יש פה אריזות. נצלם כמה. כמה אריזות יש? בואו נראה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 אריזות מרובעות ועוד אריזה אחת ארוכה. הלקוח שלי מכחיש את החשדות המיוחסים לו. הוא טוען שכל מה שנאמר לו שיש בתוך המזוודה זה יהלומים, אך ורק יהלומים. כמובן שאם הלקוח שלי היה יודע שיש בתוך המסעדה סמים, הוא היה לא מעיז לקחת את המזוודה ולהוביל אותה ארצה. אני סמוך ובטוח שבית המשפט ימצא לנכון לשחרר את הלקוח שלי ממעצר עד תום ההליכים ויעשה משפט צדק. מה לגבי החשדות, לגבי העברת פעמים קודמות שהוא על פי החשד העביר סמים? בפעמים הקודמות סך הכל הלקוח שלי ככל אזרח שווה בין שווים אחר, טס לחול, חזר מחול, הוא לא הוביל דבר אסור במסעדה, ולראיה גם שהוא לא נעצר.